ברוכים הבאים לוובינר, להרצאה אינטרנטית שבו תגלו את השיטה החדשה לפרסום בפייסבוק. אתם תצאו מפה עם אסטרטגיה, תודה שרון, אתם תצאו מפה עם אסטרטגיה מדויקת ממש שתוכלו ליישם אותה בעסק שלכם, אסטרטגיה לעסק שלכם, ופשוט תבינו איך למשוך לקוחות מפייסבוק בדרך החדשה, בעיקר אם אתם ממש מתחילים פה בפייסבוק, ממש מתחילים, אין לכם מושג ואף פעם לא פרסמתם בפייסבוק, אוקיי? אז אם פרסמתם בפייסבוק, בוא נעשה זה הפוך. אם לא פרסמתם בפייסבוק, תרשמו לי אחת, ואם כבר יש לכם חשבון פרסום בפייסבוק ופרסמתם כבר לא פעם ראשונה, אז תרשמו לי שתיים. בואו נראה ככה מה המצב פה בחדר. יש פה לא מעט אנשים. אחד. יופי, אני רואה פה אחדים. אני רואה פה הרבה אחדים. אוקיי. יופי. אז אין שתיים אחד אפילו. אל תתביישו חבר'ה, אתם מוזמנים לרשום, ואנחנו נצא לדרך. טוב, אז קדימה. אז ברוכים הבאים לשיטה החדשה לפרסום יעיל בפייסבוק. על מה אנחנו נדבר היום? למה באמת צריך דף עסקי? מה צריך להיות שם? אוקיי, אני אעבור איתכם על הדברים הכי חשובים שצריכים להיות שם, כך שלא תצטרכו להעסיק אנשי שיווק אחרים כדי לבנות לכם את הדף. אני אדבר איתכם על מהן חמשת הטעויות הנפוצות שבעלי עסקים עושים בפייסבוק, למה כתיבת סטטוסים בפייסבוק לא מייצרת לכם לקוחות ומבזבזת לכם זמן יקר, וניתן לכם עדכונים חשובים על השינויים שנעשו בפייסבוק לאחרונה, ואחשוף בפניכם כמובן, בשביל זה אתם פה, את השיטה החדשה לפרסום יעיל בפייסבוק, ומה יקרה לעסק שלכם אם תפרסמו בשיטה החדשה בצורה הנכונה, ואני אראה לכם איך רופא דוקטור לרפואה אלטרנטיבית שבין 66 משך 82 לקוחות פוטנציאליים תוך 7 ימים, ואיך משווקת של מוצרי חיטוב שהגיעה אליי רק עם מוצר ביד בלבד, פתחה כבר היום חברה, מעסיקה 5 עובדים ומעסיקה חברת טלמרקטינג שעונה על כל הלידים, עונה בעצם לכל הלידים, והגיעה ל6 ספרות הכנסה בחודש. ובסוף כדאי מאוד להישאר עד הסוף, כי אני אתן הצעה מיוחדת לכל מי שישאר עד סוף ההרצאה, וההצעה הזאת תתקפה רק לכם, למשתתפים של הוובינר, וזה בגלל שאני מאוד מעריך אתכם שהגעתם לפה, זה לא מובן מאליו, ולהקדיש את השעה הקרובה בשביל העסק שלכם, להשקיע בעצמכם. אז באמת כל הכבוד לכם. זה כפיים לכם. אוקיי, ובואו נצא לדרך. אז לפני שנתחיל, אני מבקש מכם בבקשה, תשתיקו את הטלפון. הנה, אני כבר השתקתי אותו. ותסגרו את הסקייפ, סגרו את כל הדפדפני האינטרנט, תפסיקו לקרוא את המכתבים במייל שלכם, תביאו בבקשה רק דף ועט, ותתרכזו, כי המידע שתקבלו פה הוא חשוב להצלחה שלכם. ואני שוב מזכיר, הצעה מיוחדת לכל מי שישאר איתי עד סוף הוובינר, וזה רק למשתתפי הוובינר. אז קצת על עצמי, אם מישהו פה לא מכיר אותי, אז אתן קצת רקע. אז אני נשוי ואב לבת מדהימה מראשון לציון. במשך 5 השנים האחרונות התפתחתי בתחום השיווק באינטרנט ובפייסבוק. הסיפור שלי התחיל מזה ש... אני כעובד מדינה, הייתי עובד 10 שנים בחברת דואר ישראל. במשך 7 שנים הרגשתי שאני חי
די בכלוב של זהב, הכל היה לי טוב. אתם יודעים, הייתי מסיים בשתיים בצהריים, לעבוד באחת, שתיים, הייתי יכול לישון שנץ, ללמוד, לעשות דברים אחרים, הייתי בסוג של איזה יופי, מה חסר לי, עד שפגשתי את אשתי, אשתי שאז לא הייתה אשתי, כמובן שאחרי השבע שנים, השלוש שנים האחרונות, היו לי ממש זוועה, היה לי מין קול כזה של אתה יכול יותר. הייתי, סיימתי בדיוק את התואר שלי במנהל עסקים באוניברסיטה הפתוחה, ואז אשתי, שלא הייתה אשתי, הייתי מספר לה הכל, אמרתי לה, תשמעי, אני כבר לא יכול לראות את העבודה, אני מרגיש שאני יכול יותר ואני מתבזבז שם. אמרה לי, תשמע, בוא, אני רוצה להכיר לך איש מאוד יקר, שזה המורה הרוחני שהיה שלה וגם שלי היום, והוא עשה לי סוויץ' במשך שלוש שנים. אני זוכר הייתי מסיים לעבוד ורץ אליו. אוקיי, סוג של אבא עשיר, אני, אם קראתם, אז יותר האבא עשיר כזה שתמיד היה מכוון אותי, היה נותן לי, ממש נותן לי את ההכוונה הנכונה, איך ללכת קודם כל לקורסים נכונים ולעשות סוויץ' בין שכיר לבעל עסק, כי כפי שאתם יודעים, הכל מתחיל כאן בראש, וזה הכל תלוי בסיפור שלנו, שאנחנו מספרים לעצמנו, וזה מה שעשיתי. הייתי תלמיד טוב, הלכתי לכל הקורסים שהוא כיוון אותי, כמובן שהפגישות שלנו היו מאוד מאוד קשות, באיזשהו שלב הוא כזה אמר לי, כאילו, מי אתה? תן לי כאלה שתי סתירות של רוחניות, לאן אתה רוצה להגיע, מי אתה רוצה להיות, וזה בדיוק התאים לי, כי אני כבר לא יכלתי לסבול כל רגע בעבודה שלי, ואתם יודעים שאומרים שהתלמיד מוכן, המורה הגיע, הוא הגיע, ובקיצור הלכתי להרבה קורסים וסמינרים, וראיתי את האנשים שם על הבמה עם חליפה יפה, עם פרארי בחוץ, ועובדים מהבית, זה נראה לי דמיוני לגמרי, שלא צריך לבוא ולהקטים כרטיס ולעבוד, ולעבוד מהבית, זה היה לי דמיוני. באיזשהו, איך שראיתי אותם, אמרתי לעצמי, רגע, גם אני יכול, למה שאני לא יעמוד על הבמה? למה שאני לא יעבוד מהבית? לי יש תואר במנהל עסקים, אני רואה שלא סיימו 12 שנות לימוד, ראיתי שאין הבדל בין, אין קשר בכלל בין הצלחה ללימודים. אוקיי, זה לפחות הייתה התובנה שלי, ובאותו רגע החלטתי ויצרתי את החלום שלי של לגור לעבוד מהבית ולפטר את הבוס שלי. כן, כן, שמעתם טוב? לפטר את הבוס שלי, זה היה החלום שלי, ומאז התחלתי ללכת לכיוון. לקחתי הרבה קורסים בשיווק, באינטרנט, במיוחד התמחיתי בפייסבוק. יישמתי את השיטה הזאת שאני הולך להראות לכם עוד מעט. התחלתי לקבל פניות, וברגע שראיתי שיש לי מכונה אינטרנטית משומנת שמספקת לי פניות ואני לא צריך לרדוף אחרי אף אחד, פשוט הלכתי לבוס שלי ואמרתי לו, תודה רבה, שלום, או איך שאני אומר. פיתרתי אותו, הגשמתי את החלום שלי, והיום אני עובד מהבית, ובאמת יש לי זמן יותר למשפחה שלי, לבת הקטנה והחמודה שאתם רואים פה בתמונה, היום היא בת שנתיים וחצי, וממש חי את החלום כמו שאומרים, ואני זוכר את עצמי באיזשהו שלב גם, אתם יודעים, הייתי מסיים לעבוד, רץ ללקוחות, ופיתחתי את העסק לאט לאט. היום אני מנהל כבר צוות בנות שעוזרות לי להגשים את הייעוד הגדול הזה שאני רואה בו, לעזור לכמה שיותר בעלי עסקים להגדיל את ההכנסות ולחיות את איכות החיים שהם רוצים, כפי שאני עברתי את זה, וזה כיף, כיף אדיר באמת לחיות את זה ולהרגיש את זה, וכל יום
לקבל את הטלפונים מהלקוחות שאומרים לי, נועם, באמת הצלחנו להשיג פה הרבה לידים ולקוחות והעסק שלי זז. זה עושה לי את היום, ובשביל זה אני קם בבוקר עם חיוך גדול. וזה מה שאני עושה, מוביל בעלי עסקים למשוך לקוחות מפייסבוק לעסק שלהם ולהגדיל את ההכנסות שלהם באלפי שקלים, מלמד ומלווה בעלי עסקים בבניית משפך שיווקי למשיכת לקוחות מפייסבוק. בעצם מה שאני עושה זה פשוט מאוד מיישם את כל השיטה שאתם תראו היום, שלב אחר שלב, צעד אחר צעד, כפי שאנחנו אומרים בשפה הפשוטה, תכלס, אוקיי? מוביל תכלס לתוצאות. אוקיי, אז בואו ניגע קצת בדף העסקי, רק קצת כדי ליישר איתכם את הקו. אני לא יודע מה שמעתם ומה אתם יודעים לגבי הדף העסקי, אבל למה צריך בכלל דף עסקי ומה צריך להיות בו? עכשיו תראו, אני חייב לשים לכם באמת הכל על השולחן שתבינו, ואולי אם תיקחו את הטיפ הזה, היה שווה לכם להגיע היום להרצאה. היום דף עסקי, אוקיי, הוא רק כלי לפרסום בפייסבוק. יש הרבה מאוד בעלי עסקים ששמים את כל האנרגיות שלהם על הדף העסקי ומבזבזים הרבה זמן וכסף, ולוקחים אנשי שיווק שיבנו להם את הדף העסקי וינהלו אותו וירשמו כל יום פוסט בדף העסקי, אוקיי? ומה שקורה בסופו של דבר, אולי מתחילים לטפטף כמה פניות שלא יוצא מזה שום דבר. אם אתם מסכימים איתי, תרשמו לי כן, אוקיי? בזה. אז אני, כפי שאני אומר, עם לייקים לא הולכים למכולת, אבל כן, בסך הכל הדף העסקי הוא הפנים שלנו בפייסבוק, וצריך לעשות כמה דברים עקרוניים, אוקיי? מאוד בסיסיים, שבאמת כל אחד יכול לעשות את זה, ולא צריכים להיות מומחה בפייסבוק כדי לעשות את זה. אז הנה, זה ממש, אתם רואים את זה על המסך, חשוב שיהיה תמונת נושא שמשדרת את התועלת, אוקיי? What's in it for me? חשוב לי שתבינו שכל שכל בן אדם שנכנס לדף עסקי, לאתר, אוקיי, לכל דבר באינטרנט, הוא נכנס בתדר של מה יוצא לי מזה. ואתם צריכים לתת לו את התועלת, לא לדבר על עצמכם, על מי אתם ומה אתם עושים, אלא לדבר בתועלות, אוקיי? אם אני רושם רק יועץ פרסום ושיווק בפייסבוק, אז אנשים מבינים שאני יכול לעזור להם בלקדם את העסק. אוקיי? לקדם את העסק. אני יכול לרשום קידום עסקים בפייסבוק. ואז זה יותר פשוט. תמיד תשימו תמונת נושא, זה יכול להיות גם לוגו, תקף אני אראה לכם דוגמאות. בתמונת פרופיל חובה, אבל חובה תמונה שלכם. אוקיי? חובה שאתם תהיו בפרונט. אני יודע, יש הרבה אנשים שמוכרים מוצרים, זה הרבה תלוי בעסק, ותלוי אם אתם, תלוי מה התהליך שלכם. אם התהליך שלכם זה שהלקוח בא ובסופו של דבר נפגש איתכם, אוקיי, וקונה ממכם את המוצר, אם אתם נותנים את השירות, אז אין ספק שאתם צריכים לשים את התמונה בדף העסקי, אבל תשימו לב, אם אנשים לא רואים אתכם, אז זה בסדר, ועושים את הקנייה דרך הטלפון וזהו, ופה נגמר הסיפור, אז זה בסדר, אתם יכולים לשים את המוצר, אוקיי? או את הלוגו שלכם. בדרך כלל, אפשר לשים את המוצר, ובתמונת נושא לשים את הלוגו, אבל אני ממליץ, אל תשכחו שאנחנו בפייסבוק, ואם אתם מחלקים את המילה פייסבוק לשתי מילים, אתם מקבלים פייס ובוק. אז תשימו את הפנים שלכם בתמונת פרופיל, כי בסך הכל אנשים מתחברים לאנשים. מה עוד צריך להיות? לשוניות נחיתה. אוקיי, לשונית זה
כמו ב... תכף אני אראה לכם את הכל, אני אעבור פה ככה זריז ברשותכם, ואני אתעמק יותר בדוגמאות. פוסטים פעם בשבוע מספיק, לא צריך כל יום. יש שלושה סוגים של פוסטים, ערך, פוסט שיווקי ופוסט שיתופי. אני אתן דוגמאות בהמשך. ולא להשקיע הרבה זמן וכסף על הדף, אוקיי? תתמקדו בליישם את כל השיטה שאתם הולכים לראות ולייצר לכם משפך שיווקי שיספק לכם פניות. ובנוסף, הדף העסקי, חשוב לי שתבינו, בסופו של דבר הוא כלי לפרסום בפייסבוק. היום שאתם נכנסים לממשק הפרסום, אתם לא יכולים לפרסם אם אין לכם דף עסקי. הוא מבקש ממכם ברגע שרושמים שם את המסר השיווקי ומכניסים תמונה, אתם לא יכולים לעשות את זה אם אין לכם דף עסקי. הוא מבקש מכם להזין את הדף העסקי שלכם, אוקיי? אז זה פשוט כלי לפרסום בפייסבוק. אז בואו נראה דוגמאות. כפי שאתם רואים פה, כפי שאמרתי, תמונת הנושא, אפשר לראות מה יותר בולט, השם של הדף או השם על הבאנר, על תמונת הנושא. אוקיי, אז ברור שתסכימו אותי שהשם פה הוא יותר בולט. זה אפילו לא משנה מה אני ארשום פה, מה שיקפוץ לכם לעין, מה שרשום פה בלבן, הנושא של הדף העסקי, מה שיקפוץ לכם לעין זה זה, בירוק, נכון? אז שימו לב מה ההבדל, יש הרבה אנשים שאמרו לי, נועם, בוא, לא מצליח לשנות את הכותרת של הדף העסקי, אני רוצה לפתוח חדש וזה, ואני פשוט אומר, אין טעם, אוקיי, לא כדאי לפתוח דף ועוד דף ועוד דף, אלא פשוט תתרכזו בתמונת הנושא, תעבירו את המסר שמה, תשקיעו אם צריך ללכת לעיצוב גרפי ב-100-150 שקל, אתם יכולים ליצור את תמונת הנושא הזה, ופשוט תעשו את זה. שימו לב שיש פה תועלות, שלוש תועלות, בניית אסטרטגיה, ליווי אישי, הכנת תוכנית פעולה. בן אדם שנכנס פה הוא יודע בדיוק למה הוא, מה הוא הולך לקבל. עכשיו שימו לב לפה, תמונת פרופיל, שימו תמונה, מאוד חשוב לשים את התמונה שלכם, כי כפי שאמרתי, אנשים מתחברים לאנשים, ואני רוצה לספר לכם סיפור הזוי לגמרי. אני הייתי באלף ששמעתי זה, רק בשביל להעביר לכם את המסר באמת כמה זה חשוב. הייתה לי לקוחה שהתקשרה אליי ואומרת לי, תשמע נועם, אני עוקבת אחריך חצי שנה כבר, אני מקבלת ממך את המיילים, ואני חייבת להגיד לך שאני יודעת עליך הכל, אתה לא צריך לספר עליי שום דבר, אני יודעת ככה וככה, ונתנה לי הרבה דוגמאות, ואני רוצה להיפגש. אמרתי לה, רגע, בוא נעשה שיחת ייעוץ וזה, נראה עם העסק שלך. לא, אני רוצה להיפגש לך, אני ראיתי את התמונה שלך, שימו לב, ראיתי את התמונה שלך בדף העסקי, והעיניים שלך שידרו אמינות וכנות. אני כזה, מה? אוקיי, אני כזה, אוקיי, בוא ניפגש. זה לא קרה, זה לא קורה לי הרבה, אבל תראו מה תמונה אחת קטנה עשתה בדף העסקי, אוקיי? פשוט אמרה לי במילים פשוטות, אוקיי, העיניים שלך משדרות כנות ואמינות, אני אוהבתי את החיוך שלך ואת מה שאתה משדר, בוא ניפגש. אז אומרים שתמונה שווה 1,000 מילים, הרבה יותר מ-1,000 מילים במקרה הזה, אוקיי? אז תשימו תמונה. הלאה. הלשוניות. אוקיי, הלשוניות נחיתה, הן נמצאות פה למעלה, איפה שרשום about, photos, likes ו-more. בואו נראה עוד דוגמה. אוקיי, אתם יכולים לראות שככה, רגע, גלשתי מדי. ככה זה באנגלית, או שימו לב שהתמונה בצד שמאל, ובעברית התמונה עוברת לצד ימין. אוקיי? עכשיו זה הרבה תלוי איפה נמצא, במה נמצא הלקוח, באיזה ממשק, אם הלקוח, אם הממשק שלו בעברית או באנגלית. בגלל זה תשימו לב את זה, את הבאנר הזה, אני עשיתי שפה יש מקום, וגם שפה יש מקום, כדי שהתמונה
אם הממשק שלהם באנגלית, התמונה שלהם תהיה פה, ואם זה בעברית כמו פה, אז התמונה תהיה פה. ושמתי את הכל, ביקשתי מהמצבת גרפית שתשים את הכל באמצע, אוקיי? אז גם פה אפשר לראות שהם מבינים במה מדובר, אמרה עסקית, ליווי ושיווק יישומי באינטרנט. גם פה אני נותן להם רמז שיש פה מדריך וידאו במתנה. הנה אתם רואים שכבר יש פה את הפרסום של הוובינר בדף העסקי שלי, עכשיו אם תיכנסו אליו זה מה שתראו. וכמובן פוסט שמוביל למדריך הוידאו. לגבי הפוסטים, מה רושמים? אז כפי שאתם רואים, זה דוגמה קלאסית לפוסט שיווקי, אוקיי? שבו אני נותן גם ערך, גם מוביל אותם לקישור. פוסט שיווקי זה פוסט שבנוי ממסר שיווקי, אוקיי? שבנוי מהכאב והתועלת וקישור, הנאה לפעולה, אוקיי? אם נגיד נמאס לכם לרדוף אחרי לקוחות, מחכים שהטלפון יתקשר, אוקיי? לחצו על הקישור, פשוט להגיד להם, אוקיי? לחצו על הקישור וגלו את השיטה החדשה לפרסום בפייסבוק. אוקיי? להגיד להם מה לעשות, לחצו על הקישור או על התמונה, להגיד להם ממש מה לעשות, לשים את הקישור, וזה פוסט שיווקי. פוסט ערכי, אוקיי? פוסט ערכי זה פוסט שאתם נותנים ערך, אוקיי? זה יכול להיות טיפים, סרטונים, מאמרים, מאמר חדש שכתבתם באתר, לשים פשוט, לא את כל המאמר פה כפוסט, ממש ממש לא, אוקיי? אחד הטעויות זה שהם רושמים את התוכן העיקרי בתוך הדף העסקי, אוקיי? לא כדאי לעשות את זה. פשוט להוציא אותו החוצה, לאתר, למאמר. אוקיי, אם זה סרטון, אז הם יכולים לראות את זה ממש פה. זה לגבי הפוסט הערכי. והפוסט השיתופי, אתם יכולים לרשום, זה פוסט שאני משתף בפעילות שלי של העסק. אוקיי? מה אני עושה? אתמול נפגשתי עם אחת הקולגות שלי, ואנחנו מבשלים, עושים שיתוף פעולה. ותצפו צפו למתנה בהמשך וזה. אוקיי, שירו את הפעילות, שירו שאתם פעילים, שירו מה אתם עושים. אוקיי, סיפורי הצלחה מאוד מאוד חשוב, אם יש לכם, אם זה במלל או בווידאו, אם תשימו בדף. חבר'ה, זהו, אוקיי? זה מה שאתם צריכים לדאוג. לא צריך ללכת למישהו מקצועי. ברגע שתעשו את שלושת הדברים האלה הבסיסיים, אם זה תמונת נושא, אוקיי, תמונת פרופיל, הפוסטים, הפעם בשבוע, לא צריך יותר מזה, אוקיי, אני גם שם לי ביומן, פעם בשבוע, מקדיש בדיוק 5 דקות, שם פוסט וזהו. לגבי הלשוניות נחיתה, יש לי הדרכה ספציפית שאני, מי שרוצה אני אשלח לו, זה גם מי שנמצא אצלי מקבל מני מיילים, אז הוא יכול לחפש את זה, אני שלחתי את זה, איך יוצרים לשונית נחיתה בדף העסקי, שם אני מסביר ממש צעד אחר צעד איך עושים את זה, ואם אתם רוצים אני מוכן לשלוח לכם את ההדרכה הזאת יחד עם ההקלטה שתשלח או מחר או ביום ראשון. הלאה. מהן 5 הטעויות הנפוצות ביותר בפייסבוק? אוקיי, לפני שאני מתחיל קודם כל עם הטעויות, חבר'ה, אם יש לכם שאלות, תרגישו בנוח לרשום בצ'אט, ואני אתייחס אליהם ככה אחרי כל איזשהו קטע, כל כמה שקופיות, אני אעשה הפסקה לשאלות, ואני אענה על כל השאלות שלכם, אז תרגישו בנוח לשאול שאלות. מהן 5 הטעויות הנפוצות ביותר בפייסבוק? אז, אוקיי, הטעות הגדולה ביותר שבעלי עסקים עושים בפייסבוק, זה למכור בתוך פייסבוק. אוקיי, אני עדיין רואה שעסקים רושמים, בואו תראו, מבצע, 1+1,
רושמים מחירים בתוך פייסבוק, ואני שואל אתכם, אוקיי, מתי אתם נכנסתם לפייסבוק בתדר של איזה כיף, מה אני הולך עכשיו לקנות בפייסבוק, בא לי איזה ג'ינס? ממש לא, נכון? זה לא קניון, אנחנו לא נכנסים בתודעה כזאת, אנחנו נכנסים בתודעה של מסיבה, אוקיי? אני רוצה שתעצמו את העיניים, תדמיינו רגע, מסיבה, אורות, מוזיקה, חבר'ה טובים, שתייה ביד, אוקיי, רוקדים וכיף, ומישהו בא לכם עם איזשהו מייל ואומר לכם, תראו אחד פלוס אחד, תראו את זה, שתיים וזה, אתה חייב לצאת איתי פה החוצה, יש לי מבצע, זוג מגפיים, את חייבת לצאת איתי החוצה, אחד פלוס אחד, זה 50% הנחה, בואי בואי, מה תגידו להם? מה תגידו לו? עזוב, לך תביא איזה דרינק, מה עכשיו אתה, זה אנחנו במסיבה. אוקיי, וזה בדיוק פייסבוק, פייסבוק זה מסיבה, אנחנו הולכים לראות מה קורה עם, מה קורה עם החברים, לראות מה חדש, אוקיי? אז אנחנו לא רוצים למכור בתוך פייסבוק, מה כן עושים? אוקיי, כמו שבמסיבה אנחנו עושים את הסמול טוק, כן, רואים איזה מישהו מעניין, מה אתה עושה, רואים שיש איזשהו משהו משותף, הנה מחליפים כרטיסי ביקור, מתקשרים למחרת, אוקיי, אתה זוכר אותי מהמסיבה, אולי אחרי ההנגאוט, ההנגאובר, הנגאוט, אני כבר בגוגל. אוקיי, ואנחנו קובעים בבית קפה וסוגרים שם את העסקה. שימו לב שהעסקה נסגרת בבית הקפה, מחוץ לפייסבוק. אוקיי, גם כאן אנחנו נוביל מחוץ לפייסבוק ונעשה את המחירה שם. דבר הבא, פרופיל עסקי. מה הכוונה פרופיל עסקי? אין דבר כזה, זה אני המצאתי עכשיו איזה פרופיל עסקי, רק בשביל להמחיש לכם. מה שאנשים עושים זה פשוט הופכים את הפרופיל האישי שלהם לעסקי, ואני אגדיר, אוקיי? אני אתן דוגמה. לצורך הדוגמה, אני ארשום בפרופיל האישי, שימו לב, לא בדף העסקי, נועם, יועד שיווק ופרסום בפייסבוק, אוקיי? או צילה כהן, קוסמטיקאית. הרבה עושים את זה, המון, ואתם יכולים להגיד לי, נועם, אז מה, כולם עושים את זה וזה, וזה בסדר, ופה. אני כבר אומר לכם שפייסבוק לא אוהב את זה, ואם הוא עולה עליכם, הוא סוגר לכם את החשבון בלי לשאול שאלות, אוקיי? אני אישית לא ממליץ לכם לרשום את זה בפייסבוק. מה שאני כן ממליץ זה לשים את השם בעברית, את השם באנגלית, אוקיי, בסוגריים, וזהו. אוקיי, אל תשכחו שאנחנו במסיבה, וזה כמו שאנחנו במסיבה, ואני ירוץ לכל אחד, ואני אגיד, אלה נעים מאוד, נועם, יועד שיווק ופרסום בפייסבוק. אלה נעים מאוד, נועם, שיווק ופרסום בפייסבוק. אלה נעים מאוד, יועד שיווק ופרסום בפייסבוק. מה אתה רוצה? תן לנו לרקוד. אוקיי? אז זה בדיוק העניין. אתם לא רוצים לצעוק את זה בכל רחבי פייסבוק, כי פייסבוק זה מסיבה, אוקיי? פייסבוק רוקדים, זה לא מעניין אף אחד. מי שבאמת התעניין, יכול להיכנס לפרופיל האישי שלכם, שם בצד ימין או שמאל, תלוי במשק, רשום שם עובד ב ודף עסקי. יש כאלה שרושמים בעלים ומנכ״ל של דף העסקי, וקישור וטרח מגיעים לדף העסקי שלכם. הטעות השלישית שהיא מאוד חביבה עליי, כי אני עשיתי את זה הרבה, בהרבה מאוד בזמנו, זה מחלה בפייסבוק שאני קראתי לה לייקומניה. אוקיי? דחף חולני לבקש לייק לדף העסקי שלנו. אוקיי? מי מזדהה עם זה? מי לא חווה את זה? אוקיי? מי לא חווה את זה היום? בוא, עשיתי לך דף, לייק לדף העסקי. בוא תפרגן לי ותעשה לי לייק לדף העסקי. עכשיו אתם בטח חושבים, נועם, כן, אז מה, למה לא? כאילו, למה שלא מפרגן? אז זה בדיוק העניין. אני אגיד מה דעתי, אתם תעשו בסופו של דבר מה שאתם חושבים, אבל אני מאמין שאני, אין לי טעם לעשות לייק למישהו שהוא בכלל, אבל בכלל לא קשור, לא חופף לעסק שלי, ואין סיכוי שאפילו אני אעשה איתו שיתוף פעולה, ולא בתור לקוח, אפילו בתור קולגה.
למה שאני אעשה לו לייק לדף העסקי שלי? אוקיי? זה על אותו, על אותו כיוון גם חברים, משפחה, אמא, אבא, בדף העסקי וכולי. אני אומר, כפי שאמרנו שלא עם הלייקים אנחנו הולכים למכולת, אנחנו רוצים כמה שיותר לייקים איכותיים, אוקיי? שזה יהיה אולי לא 5,000, שזה כל החברים ומי יודע מי, אוקיי? מספיק שזה יהיה 500 איכותיים, זה מי שאתם רוצים בדף, אוקיי? תלכו על, על, על האיכות ולא על הכמות, אוקיי? והטעות הרביעית שאני רואה, שיצא לכם פעם להיכנס לדף עסקי, ואתם רואים שם הפוסט מלפני חצי שנה. מה ההרגשה שעוברת לכם בראש? לא רציני, זה מזמן. זה לא מעודכן, הוא לא, זה לא, פשוט לא זה, נכון? אז אתם לא רוצים להיות במקום הזה, ובגלל זה אני ממליץ פעם בשבוע לעשות פוסט, אוקיי? פוסט, אם זה פוסט ערכי, שיווקי, ו... אני רואה שאתם מתחילים לרשום שאלות. אוקיי, דברים טכניים. אוקיי. טוב, והדבר הבא, הטעות, זה האסטרטגיה בפרסום, אוקיי? הרבה אנשים מתקשרים אליי ואומרים לי, נועם, תקשיב, פרסום בפייסבוק לא עובד. אחרי שאני שואל, אוקיי, למה? אוקיי, למה אתה אומר את זה? מה... לאן אתה מוביל מהמודעה? אז הרבה אומרים לי, אני מוביל לדף העסקי, אין לי מושג למה, אוקיי, אבל אנשים מפרסמים ומובילים לדף העסקי, כנראה כדי לקבל יותר לייקים, וזה עוד פעם הפזמון שדיברתי עליו, המחלה הזאת שנקראת לייקומניה, לקבל כמה שיותר לייקים. אוקיי, ושוב, אני שואל את הבן אדם, מה יוצא לך מהלייקים? אז הוא אומר לי כלום, אז אמרתי לו, אז למה אתה מפרסם מדף עסקי, ממודעה לדף העסקי, למה? אבל לייקים זה הרבה, וזה יותר טוב, וזה זה, וזה זה, אוקיי, אז טוב לך, בסדר, אבל מה אתה רוצה? אתה לא רוצה לדעת איך להפוך את הלייקים האלה לחשבון, לכסף בחשבון שלך? נבין? וזה בדיוק העניין, אין לו אסטרטגיה. אז תקף תראו את האסטרטגיה שצריכה להיות, יש הרבה אנשים שגם מובילים לאתר, אוקיי? שמובילים ממודעה לאתר. אני לא אומר שזה לא אפשרי, שלא תטעו נכון, זה אפשרי, אבל תיקחו בחשבון שבאתר יש לכם, קודם כל אתם חייבים להוביל לדף נחיתה, תקף אני אראה לכם מי שלא יודע מה זה דף נחיתה, אני אסביר בהמשך, אבל משהו מאוד ממוקד שהם יוכלו להשאיר את הפרטים, למרות שאני לא מת על אתר, כי יש שם המון הסחות דעת, צור קשר, גלריה, קליק אחד, והם יוצאים לגמרי מהדף, ואיבדתם אותו. יש בדרך כלל הרבה חומרים באתר, ואפשר ללכת לשם לאיבוד. הלאה. עדכונים על שינויים בפייסבוק. שימו לב. למה אני אומר שלא כדאי היום להשקיע, פחות להשקיע בדף העסקי, ולרשום שם הרבה פוסטים? למה? סמנכלית פייסבוק מעדכנת. היום פחות מ3% מהאנשים בדף העסקי יכולים לראות את הפוסטים שלכם. שימו לב, אם יש לכם 100 אנשים בדף העסקי, אז אולי 1-2 במקרה הטוב רואים, ואני יכול להגיד לכם שהמספר הזה רק הולך ושואף ל-0. אוקיי? אז עכשיו תבינו למה אני אומר ש... לא להשקיע הרבה זמן ואנרגיות בדף העסקי ולרשום כל יום פוסטים. אוקיי, גם ככה אף אחד לא רואה את זה. לא כדאי פשוט לעשות את זה. לרשום פעם בשבוע וזהו, כדי שאנשים יראו שזה מעודכן וש... אוקיי, הדף פעיל. הדבר הבא. שימו לב, בפרופיל האישי שלכם, לא כל החברים רואים את הפוסטים שלכם, תלוי בפעילות שלכם. מה זה אומר? אם יש לי 5,000 חברים, אוקיי? ואני מגיב, ואנשים מגיבים אליי, בערך ל-20 כאלה קרובים,
אוקיי, תסכימו איתי שאנחנו לא מגיבים לכל ה-5,000 חברים. אז פייסבוק אומר, רגע, אתם נמצאים ברשת חברתית, מי שחברותי ומראה אינטראקציה עם החברים שלו, והם עושים לו גם לייקים ומגיבים, אני אראה את הפוסטים רק לאנשים שהם באינטראקציה. אז אם אני כל יום מדבר רק עם ה-20 אנשים האלה, אז אני שם פוסט, ורק ה-20 האנשים האלה רואים את הפוסטים שלי. אז מה עושים? אוקיי, מה עושים? פשוט מאוד. אני שם לעצמי 10 דקות ביום לעשות לייקים ופוסטים לאנשים ש... אוקיי, שאני רואה בהם פוטנציאל, אם זה שיתופי פעולה, אם זה אנשים לא רק קרובים, אלא אנשים שאני באמת רוצה להרחיב את האינטראקציה, שאנשים שאני רוצה שהם יראו את הפוסטים שלי גם. אז להקדיש 10 דקות ביום, אתם יודעים, היום פייסבוק זה, זה מחלה, אנחנו נכנסים שם ואנחנו יכולים לבזבז שם שעות על גבי שעות, וזה קופץ וזה הצ'אט בא וזה שולח הודעה ופה. שימו לכם 10 דקות, תעשו לייקים, תגיבו. מאוד חשוב להגיב לאנשים ותחזרו לפעילות שלכם. היום אפשרויות פילוח מדויקות ומשק בפייסבוק, תחומי עניין, אפשר להגיע להורים שהם לילדים בגילאים מסוימים, לבעלי עסקים, לנשואים, לגרושים, ממש כל אחד עם העסק שלו, אפשר לרדת לרזולוציות ממש ממש נמוכות כאן ולהגדיר בדיוק את הקהל יעד שלכם. פרסום על פי מטרה, אם אנחנו רוצים לייק, שזה אני פחות, יש לי עדיין לקוחות שאומרים לי, נועם, אני רוצה לייקים, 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 לייקים. אז אפשר לפרסם על פי המטרה, על מה שאנחנו רוצים, לקדם את הפוסט, לקדם אתר, לקדם דף נחיתה, לקדם אירוע, אז יש אפשרות לעשות זאת. ושימו לב, פייסבוק כמובן מבין שבאמת... שכל העולם הזה בכלל הולך לסלולר, והיום המודעות מופיעות על הקיר, על הקיר של הפייסבוק, כי, ומה שקורה זה פעם שהיה במודעות בצד ימין או שמאל, בסלולר אנחנו לא רואים את זה, אוקיי? אנחנו לא רואים את הצד ימין או שמאל, רואים רק את הקיר. אז הם העבירו את הפרסומות לקיר, כי הם הבינו ש-70% מהכניסות לפייסבוק הם דרך הסלולר. והם מבינים שאנשים מכל מקום באוטובוס, מחכים לאוטובוס, בעבודה, בהפסקות, בזה, הם נכנסים דרך הסלולר. תחשבו שיש לכם מודעה ממש על הקיר, וכל אחד יכול להיכנס דרך הסלולר, לחוץ על המודעה, להגיע לדף נחיתה, להשאיר את הפרטים, ויש לכם כבר לידים. בנוסף לזה, לפייסבוק יש מאגר תמונות מוכן מראש לפרסום, אוקיי? יש שם 50 מיליון תמונות שאתם יכולים להשתמש איתו, שפייסבוק מאפשר להשתמש איתו. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בדרך כלל יש את העניין של זכויות יוצרים, והיינו קונים תמונות שמותר לפרסם בהם. פייסבוק עלה על הצורך הזה ופשוט נותן את התמונות, תמונות שאתם יכולים להשתמש בהם ואין בעיה עם זה. אז הוא נותן לכם, יש לו שם ממש ממש סטוק של תמונה, של תמונות מוכנות מראש לפרסום, שאיתם אתם יכולים להשתמש, ואתם חוסכים פה הרבה זמן וכסף להתעסק בחיפוש של תמונות ולקנות את התמונות. נכון שזה רק 2-3 דולר לתמונה, אבל אם אתם מפרסמים הרבה, אז זה חיסכון רציני. ועכשיו פייסבוק, אוקיי, משנה את הצורת ממשק שלו, אוקיי? אם עדיין אין לכם פרסום, אז אתם לא תראו את ההבדל. ברגע שתפתחו כבר ישר, יהיה לכם את הצורת הממשק הפרסום החדשה. וכן, פייסבוק כל הזמן משתנה, כל הזמן עושה שינויים. ואחד הדברים זה גם הנראות של הממשק הפרסום שלו.
אין מה לעשות, פשוט צריך להתרגל אליו.